הורים, ברוכה הבאה לערוץ שלי. אז היום יש יום מאוד מרגש, יש לי יום הולדת. יש פה את הבלונים, אני אראה לכם. אז השנה החלטתי לקחת בלון של כתר, כי אני המלכה של יוטיוב. לא, סתם. ואני מאוד מקווה שתהנו מהוולוג. אני ואחותי ודימה הולכים עכשיו ליקב, אז אנחנו כזה נצלם לכם, וזה האוטפיט שלי להיום. שמתי הגילים כאלה של חישוקים של כסף. טוב, אז זה הלוק שלי. החלטתי השנה כזה להתלבש כזה כסוף כזה. לא יודעת, אני חושבת שזה ממש מחמיא לגוון אור שלי. והאיפור ממש יפה היום. לא נראה לי שרואים, אז אני אצלם לכם קלוס-אפ. וגם יש לי כאילו מגפיים כאלה של בוקרים. קיצור, הלוק הצגה היום, וזה הולך להיות לוק אחד מתוך שניים, כי בערב כנראה נלבש משהו אחר. זה הלוק איפור. כסוף כזה, והדבקתי פה אבנים. תראו מי הגיע! הבאת לי פרחים! מזל טוב לפלדמניות היקרות, תראו איזה זר, בקושי רואים אותי לידו. וואי, ממש. קורלי! לא רואים אותך, בגי! לקחנו את בגי! לקחנו את בגי! גם לבגי יש יום הולדת. הוא לא אמר לי מזל טוב. אז אנחנו הגענו! בגי גם פה! היי דימה! אוללה! וואו, יש פה פרות! זה ממש כאילו קיבוץ! תראו איזה נוף יפה! היוש! מה את רוצה להגיד לבלוג? מאוד מתרגשת, אני לא מאמינה שהזדקנו בשנה, ואנחנו זקנות כבר. ואיך אני נראית? גורג'ס. אז אנחנו חזרנו הביתה מהיקב, והיה ממש יפה שם, נכון? וואלה, כן, מקום שקט, נשמעת. התלהבנו ואנחנו ממליצים, ואני אצלם לכם עכשיו את התהליך של ההתארגנות שלי לכבוד המסיבה בערב עם כל הבנות והחברות. אני כל כך מתרגשת לראות אותן ולחגוג ביחד יום הולדת. נתראה בערב. נתראה בערב. אוללה, אנחנו הולכות להדליק את העוגה. תראו איזה עוגה יפה. וואו. תקשיבו, רמי אמרה לי שהיא הכינה לי משהו, אז אני רוצה, היא אמרה לי לפתוח לה את הדלת, היא הפתיעה אותי לגמרי, בואו נראה. יואו! צהר! אני לגמרי מסופר! יואו! מזלת! תודה רבה, כי אני לא מפסיקה לבוא. יואו, כמה פרחים קיבלתי היום. אני בגן עדן, חברים. סיפורים מצחיקים על פאקי. אז אנחנו פה, יעל הפופסטאר ואימי חלוש. ביום הולדת אורטל. אני כבר זקנה חברים, תקשיבו, אפילו לא קנית לוק. אה, זה השם שלי, זה הלוק שלי. יעל, המנה שלך נראית אש. אנחנו מצלמות לשתי מצלמות. ספרי לנו בנות כמה אתן. אנחנו לא מדברים על זה. למה? תקשיבי, אנחנו רצינו בלונים של מספרים, ובסוף לא הבאנו. בגלל שכאילו אנחנו בהכחשה להגיד. לא סיפרת לבלוג שלך בת כמה את בכלל? אני אמרתי, אני בת 26. אני כבר קשישה. ואני? אני מתכחשת. אני 29. סליחה, לא מדברים על זה. אני עוד שנייה 30. תקשיבו, תיכנסו לבלוג של מיכל, באמת המצלמה שלך נראית הרבה יותר טובה משלי. לי זה מוציא לי סנטר כפול. לא, די. ניקיטה, אם אתה רואה את זה, סורי, אני מתנצלת. לא עובד ככה. ולא הראינו לכם שגם רמי הגיע. רמי לולה. לא נכון, די, איזה קטע. וואי, ואגב אחותי יעל, יש לה אחות תאומה, אז ראיתם מה זה? קורל, אורטל. אני עושה לך מאחורי הקלעים זה מאחורי הקלעים לבלוג שלך. זה לא מאחורי הקלעים לבלוג שלך. האוכל שלי יגיע. יום הולדת,
רגע, החיות התאומות שלי עכשיו ייפגעו ממני. זה טוב גם להן מתי שיש לי אני בואי. נכון, וגם אתן הכי יפות בעולם. וגם אתן הכי יפות. כל התאומות יפות בעולם. זה מוכח מדעית. תראו איזה קינוח יפה הביאו להן. ובלונים לכל אחת. וואו, זה הקינוח של רמי. אוי, זה חמוד, זה חמוד. תראו, הביאו לנו בלון, הוא אף למענה. לא נראה. היי יש חברים, אז אנחנו החלטנו להמשיך את הוולוג והיום אני נפגשת עם חברה שלא ראיתי מלא זמן והיא מתעסקת ביצירת זרים ופרחים, זה בעיקר תחביב בשבילה, אני אומרת לה שהיא חייבת להפוך את זה לעסק והיא הכינה לי זר ומלא זמן לא ראיתי אותה ואני מתרגשת לראות אותה ויאללה בואו נצא לדרך. תקשיבו, מסתתר פה חתול. תראו איזה חמודי. שלום. הוא ביישן, תריח אותי. תקשיב, אתה הולך להיות כוכב ביוטיוב, כולם הולכים לשאול אותי איפה אתה. תראו איזה עיניים יפות יש לו. זהו, הוא לא רוצה לדבר איתי יותר, ביוש. תראו איזה יופי, קיבלתי זר ליום הולדת. אני מאוהבת. טוב, תקשיבו, אז החברה גם עושה סוג של מנדלות כאלה, על כל מיני דברים, במיוחד על אבנים, והיא הביאה לי אבן, היא אמרה לי תבחרי, וזאת האבן שאני בחרתי, ואני הולכת לשים אותה עכשיו בחדר שלי. 2000 years later. אז חזרנו הביתה, היה לי סופר כיף לראות את החברה הזאת שלא ראיתי מלא זמן. היא פחות אוהבת להצטלם בדברים כאלה, אז פחות צילמתי אותה. אבל היה לי ממש כיף והאירוח היה מקסים. ובאופן כללי היה לי ממש כיף לראות כזה את כל החברות שלי ולחגוג ביחד יום הולדת. זה הסוף של הסרטון, אם אהבתם את הסרטון אל תשכחו ללחוץ לייק! אם אתם אוהבים את התוכן שלי ועדיין לא נרשמתי כמנויים, אשמח שתירשמו כמנויים. ואל תשכחו להפעיל את הפעמון של ההתראות כדי לקבל התראה כל מתי שאני מעלה סרטון חדש. זהו, ביי!